ברוכים הבאים לערוץ טוב, כמה טוב פה, אתם מוזמנים לעקוב אחרינו בכל הרשתות, בכל הרשתות החברתיות ובאתר וכמובן גם בטלגרם, אנחנו נמצאים בכל מקום עבורכם. נמצא איתי כאן עורך דין רמי צוברי, מחבר הספר בעקבות החי העובדים, אנחנו נדבר עוד הרבה, אבל קודם כל חסות קצרה. בעל עסק, רוצה לחשוף את העסק שלך למאות אלפי הגולשים שלנו? עכשיו זה אפשרי. לקבלת הצעת פרסום משתלמת בערוץ טוב, לחצו כאן מתחת לנגן. עורך דין רמי צוברי, שלום, מה שלומך? וברכה, שלום לך ולצופים. אז קודם כל, כבוד גדול שאתה כאן, אני שמחה שאתה איתנו. תספר לי קצת על הספר, לפני שאנחנו צוללים קצת לעומק. זה, כשהתחלתי לעסוק בפרשה לפני 28 שנים, אז... פרשה, אנחנו מדברים על פרשת חטופי תימן. אנחנו מדברים על פרשת ילדי תימן. חטופים, אבודים, מה שלא תרצי, אבל כשהתחלתי לעסוק בפרשה הזאת, התחלתי להרגיש שאני עוסק בדברים שהם ציבוריים ברמה היסטורית. עד כדי כך שפתאום נתקלתי באירועים שפתרו כל מיני חידות מלפני איזה 50 שנה וכו'. ואז התחלתי לראות שכל מסמך שאני מוציא, שיש לו ערך היסטורי בדרך כזו או אחרת. דוגמה למשל, כשביצעתי מהלך של פתיחה של קברים, זה פעם ראשונה שמתבצעת פעולה אופרטיבית, לבחון את האמת או לבדוק את האמת או לגלות את האמת בצורה מעשית, ולא להסתמך על מסמכים שספק רב אם הם אמיתיים. זה הוביל אותך לכתיבת הספר? ואז התחלתי לאסוף את כל המסמכים, וצברתי אותם במשך מספר שנים, איזה 5 שנים, וכתבתי את הספר. כשכתבתי את הספר, מאחר וזה הספר הראשון, ניסיתי להסתמך על ספרים אחרים, כדי ללמוד קצת יותר את הרקע ההיסטורי של הפרשה הזאת. היה לי בעיה נוראית, משום ש... את הבסיס הזה לא מצאתי אותו בספרים. לכן הספר הזה הוא הספר הראשון על פרשת ילדי תימן, ואספתי אותו מרעיונות, אספתי אותו מדוחות חקירה נוספים שהיו ברבות השנים. כידוע, היו 3 ועדות חקירה ממלכתיות, אחת מממלכתית, האחרת ועדת בדיקה, ושם יש קצת רקע. אספתי את כל הסיפורים והשגתי את מה שהשגתי בספר אחד. אנחנו רואים גם תמונה שלך עם הנשיא הרצוג. איך הוא הגיב לספר? הנשיא הרצוג, אני חושב שהוא מזדהה מאוד עם הפרשה. העובדה שהוא גם כינס ביום המודעות של פרשת ילדי תימן, בשנה שעברה, כינס, עשה איזה מין כנס מיוחד בבית הנשיא והזמין הרבה משפחות. ובאותה הזדמנות גם זומנתי להעניק לו את הספר שלי. אני... תגיד רמי, אני רוצה לשאול אותך, אתה עוסק בזה הרבה שנים, מעל 20 שנים. 28 שנה כבר. אוקיי, אז קרוב כבר ל-30 שנים. אתה מרגיש שהיום התגובות בקהל, בעם שלנו, הן אחרות לעומת התגובות שהיו בהתחלה? ברור. אם אני מסתכל על ההרצאות שהייתי נותן על הפרשה בתחילת הפעילות שלי. הסתכלו עליך כמו משוגע. כן, חשבו שאני הוזה או משהו כזה. היה קשה לעכל אירוע כל כך טראומטי שיהודים אחראים על האחים שלהם היהודים. היה קשה לעכל כזה דבר. היום כבר ברור לכולם שהדבר אכן נעשה. למרות שאין הוכחות, כי פתיחת הקברים עדיין לא סיפקה איזושהי הוכחה חד משמעית לנושא. וגם עכשיו הולכים להיפתח קברים נוספים, נכון? בואו נעשה קצת סדר בנושא של פתיחת הקברים. בשנת 96 יזמתי מהלך של פתיחת קברים. המהלך הזה, בעקבות תהליכים משפטיים, בגצים וכו', ובסופו של דבר קיבלתי החלטה לפתוח 10 קברים כמדגם. 10 הקברים האלה נפתחו בבית העלמין סגולה. ושם מעשרת הקברים הוציא המכון לרפואה משפטית 22 שרידי שלדים. אם אנחנו מוציאים מתוך 10 קברים 22 שרידי שלדים, אז אנחנו לומדים דבר אחד ברור, שהרישומים שהיו בחברה קדישה אינם אמינים, כי מעשרה קברים יוצאים רק 10 שרידי שלדים. וזה הדבר הראשון, גם לא הצליחו להוכיח שאלה הם קברי ילדי תימן.
זה התהליך של 96. היום אני ביחד עם עורכת הדין נורית קורן ועורך דין דורון רדאי, אנחנו הובלנו מהלך נוסף לפתיחה נוספת של קברים, וכבר קיבלנו פסקי דין למעלה מ10 קברים. אנחנו כבר פתחנו איזה 4 קברים. יום שלישי הולך להיפתח קבר נוסף. וביום שלישי הקרוב, ב5-9, אנחנו הולכים לפתוח קבר נוסף בבית העלמין סגולה. אנשים מוזמנים שרוצים לראות את ההיסטוריה במטבה, אז הם מוזמנים לבוא ולראות. הפתיחה ב7:00 בבוקר. ואנחנו אוספים אינפורמציות. אגב, הקבר הראשון שפתחנו על יוסף מלמד, זה הקבר שנפטר בתל אביב, בבית העלמין בנחלת יצחק. שם, לאחר בדיקות מוכחות גם על ידינו, לא רק של המכון לרפואה משפטית, משום שאנחנו ביצענו דאבל צ'קינג, לאחר בדיקות הגענו למסקנה חד משמעית שמדובר בקבר של הילד יוסף מלמד. ואם תשאלי אותי, רגע, אם אכן יוסף מלמד קבור שם, אז מה הבסיס של התביעה, מה הבסיס של הטענה? אני אומר חד משמעית שיוסף מלמד הוא ילד חטוף בפרשת ילדי תימן. מה זה ילד חטוף? איך זה מסתדר? מסתדר, מאוד מסתדר. אנחנו מדברים על ילד שיצא מחיק ההורים שלו ולא חזר להורים שלו. חד משמעית, הילד הזה הגיע לבית החולים על ידי ההורים שלו, אבל ההורים שלו לא קיבלו אותו, לא חי ולא מת. פרשת ילדי תימן היא מגוון של אירועים. אירוע אחד יכול לבוא לידי ביטוי בהיעלמות של ילד, ואתה לא יודע את מקומו, אתה לא יודע. באופן בלתי עקיב נעלם ילד. יש אירועים כאלה. יש אירועים אחרים שפשוט ילדים גם מתו, כמו המקרה של יוסף מלמד. ויש אירועים אחרים שהילדים נעלמו ואומצו. אומצו באופן גם בלתי עקיב, משום שההורים הביולוגיים מעולם לא נתנו את הילד שלהם לאימוץ ולא השתתפו בשום מהלך של אימוץ. אבל המכנה המשותף של כל האירועים האלה הם שיצא ילד מהבית של ההורים שלו חי ולא חזר, לא חי ולא מת. זו פרשת ילדי תימן. לכן מדובר באלפי ילדים, לא מדובר במקרה. יש לך ביקורת גם לאותם ילדים שבאמת אולי חלו ונפטרו ולא ניתן להורים לקבור אותם בקבורה מסודרת, רגילה לפי הטקסים והמנהגים של... נכון מאוד, זה חלק מפרשת ילדי תימן. זה חלק מפרשת ילדי תימן. לא הכל, היו, גם אז היו מקרים של פטירה. אבל אם את לוקחת את המקרה של יוסף מלמד, הילד הזה לפי הרישומים נפטר ב-18 לדצמבר, והוא נקבר ב-22 לדצמבר. ואני שואל אותך שאלה, מה עושים עם גופה 4 ימים? יכול להיות... זה שאלות, שאלות ותהיות נוגות. האופרציה, אתה יודע, של מדינה חדשה, יכול להיות שזה היה חלק מהעיכובים? בכלל לא. המדינה הזו הייתה מאוד חרוצה. גם היום מאוד מחפשים ומחפשים מאוד שרידים כדי לבצע מחקרים לגביהם. בוא נגיד, אנחנו מכירים את כל האירועים. מה עושים עם ילד שנפטר 4 ימים? אין דבר כזה. שתבין לי דבר אחד, כשילד מבריא בבית חולים, לא משאירים אותו. כן. לא משאירים אותו גם יום אחד. נכון. אז מה, ילד מת, ישאירו אותו 4 ימים? רמי, חלק מכל הביקורת סביב הנושא הזה, זה בעצם, אתה יודע, זה לא רק החטיפה, זה גם טיפולים נגד גזזת, גזירת פאות, איזשהו יחס של ישראל השנייה, או שאנשים שנחשבים פחות בעיני אותם אזרחי ישראל שכביכול הרגישו שהם אדוני הארץ. אתה חושב שהיום במקום הזה שאנחנו קצת נחשפים יותר לפריבילגיות של אוכלוסיות מסוימות, אפשר יותר להבין את זה בעיניים נכונות? תראי, אם אני מסתכל על הפריבילגיים שאת קורא להם, אני לא מטיל רק בהם את האשם. אני חושב שממשלת ישראל, שהיא לא פריבילגית, ממשלת ישראל לא הזמן, לא היה לה כממשלה להיות פריבילגית. ממשלת ישראל חטאה בקליטה לא רק של המרוקאים לקראת סוף שנות ה-50, מדבר עוד משנות 48 ואילך, ממשלת ישראל חטאה. אני בספר שלי שואל את השאלה אם הייתה כאן קונספירציה שלטונית להעביר ילדים ממשפחות תימניות למשפחות אחרות. אני שואל את השאלה הזאת.
אבל אני דבר אחד קובע, חד משמעית. אני קובע שבן גוריון ידע על מותם של ילדים. אני מציג בספר מסמכים עם חותמת נתקבל של משרד ראש הממשלה אז בן גוריון. ואנחנו יודעים שבן גוריון גם לא עשה דבר כדי לפענח את התעלומה הזאת. לא רק בן גוריון, צריך גם להגיד, זה לא קרה במשך כל עשרות השנים, רק עכשיו לאחרונה. אני מתחיל מאז. הקטע הזה של פתיחה, של הקמה של ועדת חקירה ממלכתית, שקמה רק בשנת 95, אז ועדת חקירה ממלכתית הייתה צריכה לקום כבר בראשית ימיה של המדינה, איך שנודעו על העלמויות. והפסדנו זמן רב, כי אז ניתן היה להתחקות ולהגיע. אתה חושב ששאלה האחרונה ככה לסיום, כתפקידך כעורך דין, אתה חושב שזה נותן לך איזשהו יתרון באמת בחקר האמת? בוודאי שתפקידי כעורך דין, אני לא חלק מהפעולות שאני... בעל משרד עורכי דין, נכון? נכון, אני עצמאי, בעל משרד עורכי דין בתל אביב, וכשאני מסתכל על כל הפעולות שעשיתי, רובם היו פעולות משפטיות. אני עתרתי בבגצים, הלא הבגץ הראשון שאני הגשתי הוא היה נגד רשות השידור ונגד הוועדת חקירה ממלכתית, משום שוועדה הזו עבדה 10 חודשים ועדיין לא שמענו אפילו רעיונות, את האירועים, הסיפורים המצמררים שיש בפני הוועדה לא באים לידי ביטוי בתקשורת אז. וזה הבגץ הראשון. בעקבות הבגץ הזה יאיר שטרן של הטלוויזיה הבטיח לשלוח צוותות. ועדת החקירה הממלכתית אמרה, אין לנו מניעה שטלוויזיה תשדר באופן ישיר, מתי שהיא רוצה וכו'. והסיפור נפתח, ומאז זה רק היסטוריה, השקט שהיה בפני ועדת החקירה הממלכתית. יפה, עורך דין רמי צוברי, מחבר הספר בעקבות אחי העובדים, תודה רבה לך. אני מקווה שבאמת יהיה צדק, ונזכה לראות את האמת יוצאת לאור אחרי כל כך הרבה שנים, וגם ללמוד מזה הלאה. לדברים, לתקן, תיקונים שאומנם, ברוך השם, זה לא ברמה הזאת, אבל תיקונים שצריכים לעשות פה במדינה שלנו. תודה. לצערנו הרב, אנחנו לא אופטימיים. לא, ברוך השם, אנחנו מקרים כאלה כבר לא רואים, כן הולכים לכיוון טוב, בעזרת השם. לא, המקרים אחרים, אבל אנחנו לא נצמדים לאותו מקרה. יש עדיין הרבה מקרים שעדיין תמוהים לחלוטין, ולאו דווקא בקטע הזה של התימנים. כן, טוב. נתפלל, אתה יודע, לגאולה ודברים טובים. אמן. תודה רבה לך, ותודה גם לכם הצופים שלנו. תמשיכו לעקוב אחרינו בכל הרשתות, אנחנו כאן, בערוץ טוב. 750 אלף צופים וצופות מדי חודש ביוטיוב שלנו, ורק 60 אלף מנויים? כנראה שעדיין לא נרשמתם. למה אתם מחכים? לחצו עכשיו על כפתור ההרשמה.